שבת שלום לכם מצדון המושבה בפתח תקווה, שאני אוהב לקרוא לו מצדון סטלמך, כי אני חושב שככה יצא לקרוא לו, אבל זה לא תלוי בי. מחזור 30, בפלייאוף התחתון, כאשר מכבי פתח תקווה מארחת את מכבי נתניה. הנה הזדמנות עכשיו לזלטנוביץ', הולך על ביתה לשער, וזה היה קרוב מאוד. ביתה ראשונה של מכבי נתניה לעבר השער של וולף. שוב אינו מוציא את הכדור טוב שמאלה, וכדור טוב השער! זה נראה כמו שער עצמי מהזווית שלנו. 1-0 לנתניה אחרי 15 דקות של משחק. זה נראה כמו עובד החטאב, בואו נראה את זה. הולכים על כדור ארוך, אולי נתנוביץ' יציאה איכשהו לגנוב את זה, יציאה מסוכנת מאוד, ואם הכדור הזה ייכנס הוא לא נכנס. כדור בעמוד כאשר וולף מחוץ לשער. איזו הרפתקה יצא השוער וולף, רק הוא מבין. פלקושנקו משחרר את הכדור טוב לסלמן, מחזיר את זה לפלקושנקו מול השער, זה צריך להיות בפנים, וזה שער של זלטנוביץ' ו-2-0. הקיצה של מכבי נתניה, משחק מסירות מדויק, וזלטנוביץ' בכל זאת רושם לעצמו שער, ואנחנו ב-2-0. ומזה פתח תקווה בכושר של היום נראה לי שתתקשה מאוד לצאת. שוב נתניה עם 3 שחקנים בהתקפה. מה זה, כמעט שער עצמי עוד פה במקרה הזה? מה קורה לכם חברים? זוגים חזן, הסתכלו טוב, קומטי הופך את זה, יהיה לנו קר. זהו, זה 2-0 למכבי נתניה. חטאב עם העצמי, זלטנוביץ' עם השני.